טוב, תשמעו, אני גוללת לי בדראפט ותראו מה אני מוצאת. שגרת יום של מקרר שלצערי כבר לא איתנו כיום. צפרת הבא, בוקר מרני נפשות, מקרר פתח את הבוקר שלו בירוק. יש לו תפריט מהדיאטנית שלו, הוא צריך לאכול לפי הרבה ירוק. הנה גם ציפורה הדיאטנית בודקת לו את המשקל. פה מקרר התחפלץ שהוא ירד במשקל, אז הוא התחיל לטחון. כנראה הוא נתקל באיזה כתבה באינטרנט, שהראתה שנשנוש ארגזים מעלה במס תשריר. ולכן הוא התחיל לבלוס ולנגוס ארגזים ירוקים. כשהזיז את עיניו נתקל בסקית דוגמניות שאתם רואים פה ברקע והתחיל לנשנש גם אותה. הוא היה כל כך אדור מוטיבציה שהוא לא הסכים לאכול שום דבר שלא מקדם אותו בתהליך. אבל נורא, כמו שראיתם, החתולים ברקע אכלו את זה במקומו. כאן מקרר בא לנשק את יוטבטה ואז הוא קלט שזו לא הייתה בכלל יוטבטה, זה היה בכלל מנחם והוא סטרייט. אז הוא התרחק והתנצל. אוי, שתראו איזה מסכן, הוא מבויש. שואלים מביניכם למתעניינים, למנחם לא היה אכפת, הוא כבר יצא מהארון. גם בול באותו גודל, תראו איזה זוג יפה העולם הפסיד. אחרי זה מקרר המשיך בכל הכוח עם תהליך עליית המסה שלו, התחיל לטחון קקמן, הקורנפלקס. לאחר מכן סיים ארגז שלם של ארטישוקים, ולקינוח עוד קצת ירוק. אחרי זה יצאנו החוצה, מקרר לא מחוסן, אז הקפדנו על המסכה. מה אתם אומרים, שהתחסן או לא? והנה המסכה של מקיאוולי, והנה לטיול יצאנו, ואת אבשלום מצאנו. תראו החתול הלבן שברקע. קיצר, כל המטרה בטיול הזה היה שיטיל את מימה וקרר קו בחצר ולא בתוך הבית כפי שניתן לראות כאן באופן ברור ביותר. אני מקווה שאף אחד מכם לא אוכל או שותה בזמן שהוא רואה את הטיק טוקים שלי, כי הקליפ הזה לא ממש מעורר תיאבון. ואם כן יש כאלו בקהל, מחילה סליחה טעות, תעדכנו אותי איזה אוכל ושתייה נאלצתם לזרוק. אם בכלל כן, אולי לא אכפת לכם לראות את מקרר מטיל את מימיו על האח שלנו, לא על האח. המבין יבין, הטיפש יתייתש והעילג ידלג. Don't worry, בסופו של דבר מקרר למד איפה נכון ואיפה לא נכון להטיל את מימה וקקר. לאט לאט בשלבים מהמקלחת המשותפת לשירותים האישיים שלו. אחרי זה מקיאוולי ומקרר שיחקו, למה היא מחטטת לו בה? קצת מטריד הייתי אומרת. אוי, כן, בהחלט. מה זה פה? שלא יוולדו לי כאן מוטציות. קרר סגר את היום בתחביב האהוב עליו לרקוד, וזהו, ביי ביי.